חזרנו ויש לנו אורחים חדשים בסלון, ואני רוצה להגיד לכולכם שלום. אני אגיע לכל אחד מכם בנפרד לאט לאט. אבל נתחיל עם הנושא הראשון. זוגות שעוברים טיפולי פוריות. הם מתמודדים עם קשיים גופניים ונפשיים רבים. המערכת הרפואית אומנם מלאת רצון טוב, אבל לא תמיד בעלת הכשרה וזמן לתת מענה לבעיות הנפשיות שנלוות לטיפול. לשם כך הקימה האורחת הבאה שלנו את מרכז פנים. שלום רחל היין. שלום. אבל אני רוצה להיות חברה שלך, אז אני קוראת לך רחי. נכון? כן. מה שלומך? בסדר. תודה. מה החיבור שלך, האישי שלך לנושא הזה של פוריות? אז אני בעצם חוויתי חוויה מאוד קצרה וקטנה בעולם הזה של אתגר פוריות, שאפשר לי לראות מה קורה לאישה ולזוג שעובר חוויה כזאת, גם מבחינה רגשית וגם מבחינה פיזית, שזה בעצם נכנס לך לכל מקום בחיים משתלט. משתלט, כן. ומה זה מרכז פנים? מרכז פנים זה מרכז שהוקם בפברואר שעבר. זה מרכז שנותן ליווי ותמיכה לנשים וזוגות שמתמודדים עם כל סוגי אתגרי פוריות. שזה גם פוריות, טיפולי פוריות, זה גם IVF, הפריה חוץ גופית, אובדן עובר, הפלות חוזרות, פונדקאות, תרומת ביצית, תרומת זרע. בקיצור, כל אלה שיש להם קשיים בהבאת ילד לעולם. כן. נכון? שהיום מדובר על 1 מתוך 6 בעצם. 1 מתוך 6, זה רק לנשים, לגברים, לזוגות? המרכז נותן את הדגש על האישה, כי היא עוברת עיקר הטיפול הפיזי, אז אנחנו נותנים גם שירותים אחרים שקשורים לגוף, לאישה, אבל אנחנו מבקשים גם מהזוג להגיע כמובן ביחד לשיחות טיפוליות. זה גם כן חלק מהטיפול, כן, נכון? לעבור את זה ביחד. זה מאוד חשוב להעצים את הזוג, לעבור את זה ביחד. למה החלטת להקים את המרכז הזה? איזו חוויות היו לך אישית, שאמרת אני חייבת לגעת בנושא הזה בדרך אחרת? כן, תראי, טיפולי פוריות ובכלל כל העניין הזה של אתגר פוריות, זה הופך משהו מאוד אינטימי של זוג, של בן אדם פרטי, למשהו שמאוד חשוף פתאום לעולם מאוד גדול, עולם רפואי, שפתאום, אני פעם ספרתי, יש איזה 22 אנשים שיודעים על המקום הכי אינטימי בחיים שלך. כן. כן, הם יודעים את התזמון של הביוט שלך, הם יודעים מתי אתם אמורים להיות ביחד, כן. ומעבר לזה, יש הרבה טיפולים מאוד חדרניים, קבלת זריקות של הורמונים. טוב, זה אין מה לעשות, את יודעת, זה התהליך שצריך לעבור. מה בכל זאת אתם, הכשלים שאתם באים לתקן? אז מה שאנחנו נותנים זה, אנחנו נותנים גם ליווי רגשי על ידי שיחות טיפוליות, עם צוות שעבר הכשרה בתחום הפוריות. זאת אומרת, הם יודעים על מה מדובר, מה הגוף עובר ומה הרגש עובר. ואנחנו גם מציעים טיפולי גוף, כמו עיסוי, כמו שיעורי יוגה. כל עבודה שאנחנו עושים זה 1 על 1. באמת לאפשר לבן אדם לעבור העצמה גופנית ורגשית בצורה הכי טובה. ואתם חושבים, במהלך הזמן שעבר, מפברואר שנה שעברה, זה דברים שגם עוזרים לפוריות עצמה? זה לא, אנחנו לא מודדים את זה ככה, אנחנו מודדים את זה ב-well-being, בכמה הבן אדם מרגיש יותר כוח לעבור את התהליך. אז אני אשאל את זה אחרת. כן. איזה תוצאות את רואה בשטח? אני רואה נשים שיכולות לעבור את הטיפול יותר בקלות, מרגישות יותר ביטחון עצמי. אני רואה זוגות שמצליחים לדבר אחד עם השני ולשמוע אחד את השני. שזה נורא קשה, התהליך עצמו, ואז הם מאבדים את היכולת? כן, מאבדים את היכולת לתקשר. הרבה פעמים כל אחד מתכנס לתוך עצמו, לא מצליח. ומרגיש תחושה של כישלון, בטח, מן הסתם. כן, גם בגוף, כן, נכון. נכון? זה פעילות התנדבותית, זה פעילות שעולה כסף. זה עמותה ללא מטרות רווח, אז המחירים מאוד מאוד זולים של להגיע למרכז. הכל מאוד מסובסד, והמטפלים שלנו הם כולם אנשי מקצוע. הם עובדים במתכונת של חצי התנדבות. זאת אומרת... ומשהו, הבנתי שיש לכם את מרתון ירושלים, נכון? נכון, אז אנחנו מגייסים... מגייסים דרכו כסף? מגייסים דרכו כסף. בשנה הראשונה... איך עושים את זה? רצים למעננו, זאת אומרת, לובשים חולצה, מגייסים ספונסרים, וזה ממש נחמד, וזה גם משהו שאנחנו עשינו בשנה הראשונה, שזה היה 15 נשים, היינו ממש קיימים שבועיים אז. שנה שעברה היו לנו 77, ואני מקווה שהשנה יהיו לנו 200. בוודאי, מה זאת אומרת? מינימום 200. אז מי שרואה אותנו עכשיו בבית ומרגיש ויראה אותם במרתון,
זאת ההזדמנות. תודה רבה. תודה רבה לך, רחי. כדי לראות במיטבנו, אנחנו פונות ופונים למגוון טיפולי האנטי-אייג'ינג.